מתעניין בזה? מתעניין בכל דבר שקיים. אוקיי. זאת הדבר כל ש... השדה המאוחד וה... זה, אנחנו מדברים על הנושא של הקוונטים עכשיו. בעיקרון זה תיאוריה מדעית, שהיא נגיד חלקית היא עובדה מדעית וחלקית היא תיאוריה מדעית שיש לה משמעות פילוסופיות כאלה ואחרות. ובסופו של דבר, גם התיאוריות, כל תיאוריה שקיימת בעולם בכל נושא שהוא, היא תורמת לך להבנת המציאות. אתה מבין? עכשיו, ה-Unified Field הזה הוא לא סוף, הוא לא תכלית הכל. כי זה לא עדיין, זה לא מסביר למה זה דווקא ככה, למה זה דווקא ככה, זה לא מסביר את כל העניינים. אבל זה מעניין. הם עוד לא הבינו אבל עד הסוף. לא, עוד לא. אפשר, זאת אומרת, יש חלוקי דעות. פה מילה אי אפשר, היא מילה פסולה. יש חלוקי דעות, גם ברור. כל מה שאני בא להגיד, נגיד על תיאוריית הקוונטים. יש כאלה אומרים ככה, יש כאלה אומרים ככה, יש כאלה אומרים ככה, יש כאלה עכשיו, למה? כי מצד האמת יש תיאוריה שלישית ששניהם צודקים. כאילו עכשיו, למה הם לא מצליחים להבין את זה? כי התיאוריה השלישית היא לא הגיונית. שדה מאוחד, מסתובב. עוד פעם, קח את כל האנשים בעולם. תבין נושא כלשהו, כל אחד תהיה לו דעה אחרת, בסדר? עכשיו, בסופו של תהליך יהיה לך דעה וניגוד שלה. כל נושא בעולם יש דעה ודעה מנוגדת. הם לא מבינים את השדה מאוחד. לא משנה, אני אומר, אני מתקדם איתך כבר קדימה, אני אומר, לא מבינים פירושו שאחד אומר ככה ואחד אומר אחרת ואחד אומר לא יודע. בסדר? מה זה לא מבין? אחד אומר א', אחד אומר הפוך ואחד אומר שהוא לא יודע, בסדר? מה שאני בעצם טוען זה שיש בשכל הזה, הרגיל, אי אפשר להבין. למה אי אפשר להבין עד הסוף? כי יש דבר בהיפוכו שלא מתחבר בשכל פה. אבל אם אתה מתעמק מספיק, אתה מקבל שכל חדש, אתה יכול להבין שגם הוא שאומר ככה צודק, וגם הוא שאומר הפוך צודק, וגם הוא שלא יודע צודק, וגם הוא שחושב זה, גם הוא כולם צודקים. אבל כל זמן שאתה לא מכיר בכך שזה דבר ויפוחו זה אחד, אתה לא עולם, או תבין עד הסוף. בכל מקרה, יש לך פה בספר על הנושא של גם תורת הקוונטים, אבל ברמה מעבר לזה. על הנושא של היקומים המקבילים יש פה כמה פרקים. זה כבר מעבר לזה. זה לפני המפץ, יקומים מקבילים, וזה עכשיו אומרים, איך אתה יודע שיש יקום מקביל? איך אפשר להיות בטוח ב-100% שיש יקום מקביל? עכשיו, אני לדוגמה, עברנו עכשיו נושא לנושא של יקום מקבילים. עכשיו, אני לדוגמה... אתה מרצה גם ביקום האור? תתפלא, תתפלא. שם גם אתה מרצה. עכשיו, תקשיב, איך אני בטוח? עכשיו, כשאני אומר שיש יקומים מקבילים, מבחינתי זה בחוויית המציאות שלי. מה זאת אומרת בחוויית המציאות? אני גם יכול להגיד לך גם מה יש, כמה יש, איפה יש, או מה שאתה רוצה. אז שנייה, אני אומר בחוויית המציאות, זה כמו שאתה לדוגמה, שאתה נוסע בכביש, אתה מתחשב בכך שיש עיר ירושלים, כאילו מבחינתך בתת מודע, אתה יודע, יש, לפי זה אתה מכוון את עצמך בחיים. אתה יודע, נגיד שהמנוע, אם תפעיל אותו מעל זה, הוא יארס. עכשיו, אני ביום יום, כשאני מקבל החלטות, אני מושפע מההבנה שיש יקומים מקבילים. כאילו שאני צריך להחליט משהו, אני יודע שבמקום אחר, לדוגמה, אני יודע שבמקום אחר זה כבר קורה, או במקום אחר זה לא יקרה, כרגע. זאת אומרת, זה לא סתם תיאוריה, מבחינתי זה במוחשי. שאני אומר, כאילו מבחינתי יש כל הזמן את כל האפשרויות בכל מקום, בכל זמן. כך את סך כל האפשרויות האפשריות, הכל קיים כל הזמן, בכל מקום, מה שאתה רוצה. אז אבל איך בן אדם יכול להגיע לחוויית מציאות? כזאת, זאת אומרת שזה לא רק איזה תיאוריה, אתה באמת חווה את זה ביום כמו שאתה מתחשב, כמו שאתה אומר, אני לא רוצה לעבור דרך הקיר, אתה מתחשב בקיר, ככה אתה מקבל החלטה, אתה אומר רגע, אבל ביקום מקביל זה ככה, ביקום מקביל זה ככה, טוב, אני אחליט ככה. כאילו איך אתה מגיע לרמת שאתה ממש חווה את זה? על ידי הבנה. אם היית מבין את האחדות עד הסוף, מבין מה זה אומר, אז היית בטוח שיש יקום מקבילים, בטוח כמו שאתה בטוח שאתה קיים, ואז ממילא היית גם לפי זה חי. לדוגמה, כשהיית מפחד מאיזה משהו שיקרה לך, היית יודע שהוא כבר קורה לך. לדוגמה. או נגיד שהיית שואף להשיג משהו, היית יודע שהוא כבר קיים, שאתה כבר יש לך אותו. אבל ברמת החוויה, כמו שאתה רואה, הנה קיר, אתה מבין? אתה כאילו ממש חווה, הנה יש לי אותו, הנה יראה לי אותו. אתה ממש כאילו חווה את זה. ואיך? באמצעות הספר. הספר להיות אלוהים, הנה ספר להיות אלוהים, יש פה כמה פרקים ספציפיים על נושא של יקומים מקבילים. ויקומים מקבילים זה
מה שאתה מתכוון יקום מקביל? מה הכוונה יקום מקביל? הכוונה ככה, יש פרק שלם שמסביר גם, אבל בוא נסביר. יש כדור הארץ, יש חיים בכוכב אחר, בסדר? אבל זה לא נקרא יקום מקביל, זה עוד כוכב. יקום מקביל הכוונה, תיקח את כל הזמן שלנו שהוא אינסופי, תיקח את כל המקום שלנו שהוא אינסופי, ועכשיו תשכפל אותו לאינסוף צורות. אבל זה לא יכול להיות, כי אם זה מקום אינסופי, איך אתה יכול לשים בתוך המציאות עוד מקום אינסופי? איך יכול להיות שני מקומות אינסופיים, איך יכולות להיות שתי שעות בגודל אינסופי בתוך אותו יקום? מה זה יכול להיות? אבל באינסופים אין לנו גולה, מה הבעיה? לא, אבל אני אומר לך שיש מרחב הזמן שלנו, והמקום, יש עוד אחד כזה. אוקיי, נורא. דוגמה. עכשיו אתה נמצא בתוך מקום וזמן. אתה עכשיו... יש פה צורה מאוד צורה. אני חושב שיש פה צורה מאוד צורה, מה זה? אתה עכשיו יושב פה, בתוך מקום מסוים. עכשיו אני אומר לך שבו זמני כרגע, אתה יושב גם פה. איפה אני יושב גם פה? ביקום מקביל, שאותו דבר רק שאתה טיפה שמאלה. ואותו דבר יש יקום שאתה יושב פה באוויר בחלל. אותו דבר רק טיפה ימינה, טיפה... כל הצורות שאתה רוצה קיימות כל הזמן. זאת אומרת, עכשיו, זה לא יכול להיות, כי מלט אומר לי שבחלל אני יושב, יש לי אחרי השמש, ססמונה, יש שם עוד יקום, אתה יושב שם, זה מלט, אתה יכול להבין. אבל להבין שפה, פה, פה, ב- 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 במרחב הזה, עכשיו אתה כאן. איך? על אותו XY של ציר הזמן והמקום, אתה טיפה שמאלה, טיפה ימינה, עם חולצה אחרת, מה שאתה רוצה, כל הצורות. אתה, יש עוד יקום שבו אתה יושב באותו מקום, אבל פה אין מישהו. זה גם יקרה, זה עוד צורה. לא רק צורה שלך, זה כל הצורות האפשריות. יש יקום שבו התקרה, אנחנו יושבים על הראש. מה שאתה רוצה, כל הווריאציות. עכשיו זה נקרא יקום מקביל. עכשיו זה לא הגיוני, איך יכול להיות שיש מרחב מקום מקביל מרחב מקום? לא יכול להיות. הזמן זה לא יכול להיות. זה לא בשכל, הזמן זה לא יכול להיות. אבל זה ככה זה. וגם כשאני אומר את זה שזה ככה זה, המציאות הרבה יותר מורכבת מזה. כי זה ביטוי של ההבנה של האחד. אם אתה מבין שזה אחד, אז אתה מבין שיש יקום מקבילים. זה תוצאה, זה אאוטפוט, זה לא הטופ לבל של ההבנה, זה הבנה שהיא נספח. יש הבנה מעל זה, שורשית יותר, שאם אתה מגיע לשם, אז אצלך הכל שווה. היש ואין שווה, ואז אין, ואז הכל קיים בו זמנית. ובכל מקרה, הכל נמצא בספר תהיות הלב. קיבלת תשובה לשאלתך? הבנת? לא, על השאלה בהתחלה, על הקוונטים. כן, לא שאלתי, לא... בסדר, לא משנה, הבנת על זה, לא מה ששאלת, קיבלת על זה מידע. רציתי לשאול משהו בקשר לזה, שאם אתה מכיר את המדיטציה הטרנסצנדנטלית. כן, אז עכשיו אנחנו עוברים נושא חדש. קופצים. יקום חדש. אז השאלה שלך זה האם יש את המדיטציה שלהם, שהם טוענים שאם אתה עושה מספיק מדיטציה, אז תתחבר ל-Unified Field הזה, נכון? אז אני טוען שזה לא אפשרי ושזה שטות. א' כל, זה טיעון ראשון. טיעון שני אומר שגם להתחבר לזה זה לא יעזור לך. מה שאתה רוצה בשני הצדדים זה לא עובד. כן, אתה אומר אבל לזכך את המוח בעזרת ההבנה. הבנה. זה לא מדיטציה ולא כלום. מדיטציה זה... אתה לא יכול להעלים את עצמך. אתה לא, אתה לא מעלים את עצמך. לא, פה אני אומר שאתה יכול. זה משהו אחר, זה להתחבר ללפני שהיית קיים. נכון, אבל... מדיטציה, לפחות הטרנסצנדנטלית, או אפילו של הבודהיזם, אתה ראי גם לזכך את המוח, לגרום לך להבנה... נניח. זאת אומרת... לא בדיוק. אתה חוסך איכשהו את ה... יותר ככה לחשוב לעומק. אוקיי, בואו נסכם את זה ככה. מה זה מדיטציה? תתרכז. נגיד שבן אדם אוכל תפוח, ותוך כדי שהוא אוכל תפוח, הוא שואל את עצמו, למה אני אוכל תפוח? שנייה. נגיד שבן אדם אוכל תפוח, תוך כדי שהוא אוכל תפוח, הוא אומר, למה אני אוכל תפוח? זה גם נקרא סוג של מדיטציה, כי הוא כאילו מתבונן... לימא. כן, הוא כאילו מתרכז בלהבין. טרנסצנדנטלית לא כזאת, מה פתאום? אני לא אמרתי שזה טרנסצנדנטלית. בעיקרון, זה התכלית הסופית. מה הם עושים? הם מפחדים להגיד לך, לך תקנה סמים, אז הם אומרים לך, תפסיק להשתמש בשכל. זה מה שהם עושים. הם אנשים מסוממים שאין להם כסף לסמים. הם לא יגידו לך, תראה, הם שונאים את השכל של עצמם, שונאים אותו. נגד השכל, אין שכל, הם נגד השכל, הם נגד העולם, הם שונאים את העולם, הם, הבודהיזם הגיעו למסקנה שהעולם הזה זה מקום הסבל, שצריך ש... הם שונאים את החיים, הם אנשים מאוד סובלים, הם מפחדים להיקשר רגשית, הם אנשים סובלים במהותם. עכשיו, הם נראים לך כל כך רגועים, כי הם כל כך סובלים שהם רגועים, כאילו, תבין? זה הפוך.
עכשיו, אני מבין, כי זה מה שהם אומרים, זה מה שהם אמרו. הם אמרו שהעולם הזה הוא מקום הסבל, אמרו את זה? לא. אמרו, תחפש בודהיזם, האמת הראשונה שהעולם הזה הוא מקום הסבל. אם תבין שהעולם הזה הוא מקום הסבל, השתחררת. אני לא חושב שזה מה שהם אמרו. אז תבדוק מה הם אמרו. אוקיי. וגם אם הם לא אמרו, לזה הם התכוונו. מי אמר? כי הם לא אמרו כמוני. אם הם לא אמרו כמוני, הם טועים. כן. לא משנה איך סובב את זה, בסוף אמרו את זה. אני מבין מה שאתה אומר. בוא אני אסביר לך בפשיטות, תקשיב. מה שאני טוען, זה מה עושה המדיטציה? המדיטציה משחררת אותך מהשכל, מנקה לך את המחשבות. הקונספט שאומר, יש קונספט שאומר, אל תזדהה עם המחשבות שלך, בלה בלה בלה. אז כאילו תעשה מדיטציה, וזה ישחרר אותך. זה נכון. תבדוק. מה זה מדיטציה? כן, מה זה? מדיטציה. קודם כל תלוי איזה מדיטציה. מה שאתה רוצה, כל מדיטציה. כל מדיטציה. זה ריכוז. זה מדיטציה של ריכוז. כן. עכשיו, אתה שואל אותה, כי אני בני גם, אתה עושה משהו, עושה פעולה כדי להגיע לאיזשהו משהו. לא, אני שואל אותם כי הם לא אמרו כמוני. זו סיבה מספיק טובה, עכשיו בוא נבדוק מה הם אמרו ואני אראה לך למה הם טועים. עכשיו, המדיטציה לא גורם אותך. אני טוען דבר אחד. יש כוח מהמחשבות שלך. לא אכפת לי מה אמרו, תקשיב. אתה גורם אותך לחשוב בצורה הרבה יותר מזוכחת. על מה לחשוב? על כל דבר שאתה רוצה. איך? מה זה עושה? מה בפועל? בפועל, תכלס, מה? להגיע להבנה. אה? להגיע להבנה. איך? מה אתה עושה בפועל? להגיע להבנה של משהו. נו? ביותר קלות. עכשיו אתה רוצה להבין למה אתה חי. איך אתה עושה את זה? באמצעות מדיטציה. עושה מדיטציה. סיים את המדיטציה וחושב למה אתה חי. הרבה יותר קל לך. אוקיי, זה כמו להגיד לך, תאכל לפני שתאכל תהיה רגוע ואז זה... עכשיו שנייה, אבל מה אתה עושה במדיטציה? מה אתה עושה שם? אתה לא רוצה שבודאי איתם. בכל מדיטציה, מה שאתה רוצה... תקשיב, תבחר מה שאתה רוצה. באיזה מדיטציה? תן דוגמה, לדוגמה. מה אתה עושה במדיטציה בפועל? תבין משהו פשוט... במה אתה מתרכז? כמו בנשימות. יפה, שזה נקרא להשמיד לעצמך את השכל. עכשיו בוא אני אסביר לך. ואוקיי, ובטרנסנדנטלי מה אתה עושה? שקר אחר כלשהו, שקר כלשהו, עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב בפשיטות, אוקיי? תתרגז, בלוגיקה. מה אמרת? אמרת, הם עוזרים לך להתבונן. אבל, לא שבמדיטציה אתה מתבונן, אתה נרגע ואז אתה מתבונן. גם במדיטציה אתה מתבונן. תוך כדי מדיטציה? כן. אבל אתה אמרת שאתה מתבונן או על הנשימות שלך, או על מה אתה עושה. באיזה מדיטציה אתה שואל שאלה למה אני חי תוך כדי מדיטציה? כמו שבטרנסנדנטלית יותר הגיוני לי שזה ככה. בגלל שאתה לא מתרכז במשהו... שמה? שאתה שואל למה אני חי? אתה יכול... אתה שואל... לא, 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 נניח שזה נכון, גברת. לא, לא, לא. אני תלמדי, אני מבחינתי אומר איתו גם אם זה נכון, הוא טוען. תלמד, אם אתה יושב בסופו של תהליך ושואל למה אתה חי, למה צריך לקרוא לזה מדיטציה? במה זה שונה מה שואל לשבת בכיסא ולשואל למה אני חי? כי יש שם עוד רכיב שהוא לא לשאול למה אתה חי. יש להם רכיב לא שכלי, אני אסביר לך, עכשיו אני אסביר לך גם למה זה עובד לאנשים, אוקיי? ואם אני נגד זה, אז למה זה עובד לאנשים? אני אסביר לך, מאוד...